שלום, סרטון זה מסביר על דפי השיחה בוויקיפדיה ואיך להשתמש בהם. בואו ניכנס לאיזשהו ערך בוויקיפדיה, נגיד הערך על יצחק רבין. זה הערך על יצחק רבין. כמו שאתם רואים, יש בו הרבה תוכן. אבל חוץ מהערך על יצחק רבין, יש דף וויקי צמוד שזה השיחה על הערך של יצחק רבין. אנשים בוויקיפדיה מדברים על הערך, איך כדאי לעצב אותו, מה כדאי להכניס בו, מה לא כדאי להכניס בו. בוא ניכנס לשיחה. הרבה פעמים השיחה על הערך היא לא פחות מעניינת מהערך עצמו. רואים את כל ההתלבטויות, את כל הדיונים, את כל הוויכוחים. אז זה השיחה של יצחק רבין. אתם רואים, יש פה הרבה תוכן גם כן. בניגוד לדפי השיחה, אנשים חותמים פה על מה שהם כותבים. כי פה זה מייצג את הדעה האישית שלהם, בניגוד לערך שזאת עבודה משותפת של כולם, שהתוצאה היא לא שייכת לאף אחד. פה כל אחד כותב וחותם. עכשיו תשימו לב שכשעונים למישהו, בדרך כלל יש עימוד או הזכה קוראים לזה, כלומר הזזה של התשובה שמאלה בשביל שיהיה ברור מי ענה למי. אז הוא ענה לו וזה גם ענה לזה, זה מבנה של עץ. בואו נוסיף בעצמנו איזושהי הערה. נגיד יש פה איזושהי החלטת בורר, נוסיף איזשהו משהו, נערוך. עכשיו, הנקודותיים האלה, כל נקודותיים כאלה גורמים להזזה של השורה שמאלה. אז אם אני רוצה לענות למה שכתב במקרה הזה דוד שי, אני צריך להתחיל מארבע פעמים נקודותיים, אחד יותר משלו, ולכתוב משהו, נגיד לדעתי, זה לא ככה. עכשיו אני צריך לחתום. החתימה בוויקיפדיה נעשית על ידי ארבע טילדות רצופות. טילדה זה הסימן הגלי הזה, שנמצא בדרך כלל מעל הפסיק, בצד השמאלי עליון של המקלדת. עשיתי ארבע טילדות, בואו נראה איך זה נראה. אני עושה תצוגה מקדימה. הנה. לדעתי זה לא ככה. אורי מוסדון, זאת החתימה שלי, זה לינק לדף המשתמש שלי, זה לינק לדף השיחה שלי, והשעה המדויקת שבה, והתאריך שבה רשמתי את זה. אני לא אשמור את זה כי זה לא תגובה אמיתית.